בקומה ראשונה, אז בן אדם בלי ששם לב הוא רב, יכול ליפול למטה. אתם עושים הבקרה בין היתר, מי ששים לב, יראה לפחות במעלית יש עוד אפשר לראות את זה. יש רק כזה, רק כשהמעלית יושבת אחד מול, כאילו המעלית יושבת מול הדלת, אתם תראו כזה, יש מיקרו סוויץ' ואז, המיקרו סוויץ' הזה בין היתר מפעיל את הסולנואיד, אז לפעמים אתם אפשר לראות את זה כאילו שהוא מסובב, בורג מסוים, כאילו מסוים, נותן לך לפתוח בכלל את הדלת, את הדלת, הדלת הכניסה. זה מה ששימש בסולנואיד. לא צריך לכתוב בחצי הרוקים באף? לא, B. B זה שדה מגנטי, F זה כוח. F זה כוח. לא, אין כפה כיוון. התחלנו מזה שאם יש לך חוט ויש בו זרם, אז הוא יוצר שדה מגנטי. פשוט קל לפתת ככה. פה, כשאני יוצא, פה שאני לוקח את החוט ודווקא אני מלפף אותו, דווקא השדה יוצא למעלה. תראו רגע את ההיגיון. הפוך על הפוך. אם הזרם הולך ישר, השדה הולך, נוצר שדה כאילו מסביב. אם אני לוקח ואת החוט עצמו אני מלפף, את החוט אני מלפף, אז איך השדה יוצא? עכשיו השדה יוצא ישר. הבנתם או לא הבנתם? עוד פעם. זה החוט, זורם בו זרם, אוקיי? אם זורם בו זרם, אני יודע שנוצר שדה מסביבו. כמו סליל כזה של שדה מסביבו. יהיה עיגולים, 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 כמו סלילון כזה, אוקיי? עכשיו הפוך, אני לוקח את החוט, את החוט עצמו אני עושה בצורת סליל, אוקיי? וכאילו הזרם עושה כל מיני סיבובים, דווקא עכשיו השדה מה? השדה הולך ישר. מבינים? או שזה הולך ישר, או שזה הולך ישר, אוקיי? תזכרו את זה ככה. שאלה מעולה, למה זה נהיה ככה? אדוני היקר, שנה שלישית לימודי הנדסה, קורס שדות, תלך תראה, אם תשרוד תודיע לי. בסדר? תתקשר אליך, תשאיר טלפון. עזוב אותך מדברים שאלה. עד היום הוא ישרוד את הקורס, יצג לו את הטלפון, שאני מפתיע. עד היום אני מחפש. עד עזב יהיה... אל תלך ללמוד שנה שלישית להנדסה. גם כאן נשתמש... בכלל, יד, ימין. גם לדבר הזה. זה חבורי. גם לדבר הזה יש כלל יד ימין, אבל הוא קצת שונה. בצורה שונה. שונה למד החום הזה, זה חום המשעמם. רגע לעשות. אצבעות, יד, ימין. מראות. את כבור זרימת הזרם בסליל נכון בליקופי הסליל דווקא בחומר הזה יש הרבה שימוש ביום יום מאשר הדברים האחרים שעשינו זה היה שאתם יושבים היום קצת רעשנים וזה מאוד מעצבן אותי אגודל ימין יראה את כיוון השדה המגנטי שנוצר. דיינו, תסתכלו רגע עליי. הכיוון של הזרם הוא הולך ככה, אז הכיוון של השדה הוא למעלה. אם הזרם ילך הפוך, אז גם השדה ילך למטה. זה מה שגם אמרנו מקודם, כאילו. זה לא רק מה שאמרנו מקודם, לא? לגבי מה שאמרת עם ה... כן, זה דומה. עוד פעם, זה הקטע של איך שאתה הופך את היד. שם זה עם כלל יד שמאל. פה זה כלל יד ימין. רגע, עוד פעם, איך זה פה שזה... רגע, שמתי לב, אני יכול בעצם לדאוג לקוטביות של המגנט שנוצר פה. איך? על ידי שינוי... כיוון הזרם. כיוון הזרם. פעם אחת תשים לו מקור מתח שייתן זרם ככה, פעם תעשה הפוך. אז אתה משנה את הגודל של המגנט. אז אתה מרוויח מגנט... אתה יכול לשנות את הקוטביות, זה לא כמו מגנט רגיל, טבעי. פה אתה יכול לשלוט, יהיה מגנט, לא יהיה מגנט, וגם באיזה כיוון יהיה המגנט. זה לא מעולה. אוקיי? ותראו שנה הבאה שמשתמשים בזה בנתר בשביל מנועים. אתה אומר באיזה כיוון שיהיה מגנט, כאילו יש מצב... הכיוון של השדה המגנטי. יכול להיות למעלה, יכול להיות גם למטה. אתה אומר לי מגנט, לא יהיה מגנט, יכול להיות מצב שהוא גם ירחיק כאילו, ירצה דווקא לנחות. שים לב, שיהיה כיוון השדה המגנטי לכאן, או שיהיה
מה אתה עושה עם זה? תביא עוד מגנט אחר ואז זה יתרחק או יתקרב. אם כבר נתחלם כבר... לא? מה זה עכשיו? אני מסיק לכם בחצי. להגיד. יש לי הכיוון של הסיבור. הסולוני בעצם אלקטרו מגנט שנוצר נקודה כמה אגיס? למעלה? המגנטי שנוצר, אולי אני נראה את כיוון הזה. למטה, למטה, תראה למטה עוד. עוד, עוד למטה. שורה לפני האחרון. שנוצר. חבר'ה, מספיק, די כבר. די. אני אומר לכם, אני יש לי חשק לשלוח להם הביתה, די. שהשקט הזה יישאר. רק לי מותר לדבר שטויות. מי שרוצה הסברים, שישאל אותי. די כבר. אם ניקח את המוט שעליו מלופף הסליל ונעקם אותו לצורת טבעת מתקן זה יקרא טורואיד. כתוב בבקשה בהקלטה, ובינתיים כשאני אצייר את זה.